תרומו לבית הכנסת הלבנטיני, בנוי יפה, יש לו גם עסקה מרכזית, ולכן הבניין הזה משמש גם לתפילה בחורף. המבנה ליד זה לא כתוב כרגע, זה היה תלמוד תורה לוצאטו, או שזה אחד הבניינים בהמשך הלאה, נראה תכף בבניינים, אולי על יד בעניין המשרדים פה. עוד מבנה מעניין זה הפיצה. הפיצה שבגטו היהודי נחשבת לאחד הפיצריות הטובות ביותר בוונציה. היה להם הסכם פעם עם הקהילה שיום אחד בשנה הם עושים ליקוי יסודי, ואותו יום הפיצה כשרה. ואז באו כל הקהילה לאכול פה פיצה. אני לא יודע אם הנוהג הזה עוד קיים גם היום. אנחנו נעשים פה לרחוב צר שניכר דל פורנו, רחוב מאפייה, ובכותרת של אחד הבניינים פה אפשר לראות גם את הכותרת של המאפייה של מצות. והנה הבניין בין 8 קומות מאחוריו. שימו לב שהבניינים בוונציה, החימום כולו נמצא הערובה, ותנורי החימום נמצאים במבנה מחוץ לתחום הבניין. שוב, הבניין בנוי מעץ, וטוב שהחימום יעשה מחוץ לבית. דרך החלון הזה אפשר לראות את השלט שעל הבניין למעלה. כשאני הייתי פה השלט היותר ברור, שכתוב עליו מאפיית מצות. היום השלט לא כל כך ברור. הנה השם של הרחוב, קאלה דל פורנו, רחוב המאפייה, סמטת המאפייה. זו התחנה של אוטובוס המים, איתה ניתן להגיע לקרבת הגטו, אבל לא יותר מדי לקרבת הגטו. גם כאשר מגיעים פה, עדיין יש מספיק ללכת עד הכניסה לגטו. מי שרוצה לראות את מספרי הקווים, יראה פה 41, 41 ו-42. הכניסה לגטו, השם של הרציף הזה זה פונדמנטו דה קנרג'ו. קנרג'ו זה שם האזור. כל המסעדה המפורסמת של חב"ד, 20 שנה היא כאן. היא נלחמה קשות, הן ברשויות והן בקהילה, עד אשר אושר לה המקום. כנראה כבר האישורים כבר הושגו, ולכן בנוסף למסעדה הם קיבלו גם אישור להוציא שולחנות על שפת קנאלי. אני זוכר שכאן מוצאי שבת ערכו פעם קידוש לבנה, והיהודים צפו פה בירח, והעוברים ושבים לא הבינו בדיוק מה היהודים רוקדים על שפת הנהר ומבידים לעבר הירח. ובכן, זה מהמסעדה של גמגם, מסעדה שהיום היא לשם דבר בגטו היהודי של ונציה. ופה הכניסה לגטו, למעלה יש השלט הצהוב שמלווה את הכניסה מההתחלה. שימו לב למעלה. עוד כניסה מעניינת למבנים, קאלה אל ספיציה. זה רחוב מקביל לגטו. זה מעניין, סוטו פורטג'ו, כלומר מעבר שעובר מתחת לבניין. הנה פה, אנחנו מתחת לבניין. הגג כולו גג של עץ, ובסופו אנחנו יוצאים אל הרחוב. שימו לב רק איך דרך המעבר הזה כל האינסטלציה עוברת. סיניגל גליל, שם שנראה לי יהודי.
ובכן, עוד צורת בנייה אופיינית לבני. ראינו שני מעברים, ופה נראה מעבר שלישי, גם זה סוטו פרוטג'יו, גם כן, מעבר תת קרקעי, קצת יותר משופלל מהקודם. גשר שצריך להכיר כל מי שבא לבקר בגטו. הגשר הזה מגיע מתחנת הרכבת, זה אחד הקשרים המשוכללים, יש פה אפילו מעבר לנחים. הגשר הזה מופיע במפת הניידות, שגם נחים יכולים להגיע. הגטו היהודי נכלל בתור אזור שהנחים יכולים להגיע אליו.